משהו שגיליתי עליך, ככה זה ש... שכנראה אולי לא הרבה יודעים, זה שאתה שחקן, במאי ומחזאי. לשעבר. לשעבר. עם דגש מאוד משמעותי על לשעבר. מתי זה היה ולמה לשעבר? אוהו, התחלתי את זה בשנת 79. הייתי מושבניק שלא אהב את המקום שהוא נמצא בו. חיפשתי מה ללמוד ולא מצאתי. לא עניין אותי כלום. הייתי בן 29 ועשיתי כל מיני מבדקים לכל מיני ועשו, בכל, אמרו לי בהכל אתה טוב, שזו התשובה הכי איומה שאפשר לתת. אתה מדי בחירה. כן. בסוף פתאום ראיתי תיאטרון בתל אביב, אמרתי וואלה. ונרשמתי לתיאטרון ואז גיליתי שיש מגמות ומגמה למשחק. אמרתי מה אני משוגע, אני, פתאום אני אתחיל לשחק ו... התגלגל, אני אקצר לך, זה סיפור ארוך, אפשר רק עליו לעשות פודקאסט. אבל עשיתי אודישן לחוג למשחק של אוניברסיטת תל אביב, זה היה בשנת, בקיץ של 79, באמצע הקטיף של התפוחים, והיו 500 איש בערך באודישן על 15 מקומות, אז ברור היה שאני סתם בזבז את הזמן, כי הם... כל המון אנשים שפגשתי שם היו שחקנים וכל מיני. ואכן אמרו לי גם, תשמע, הסיכוי שלך הוא אפס. אמרתי, זה סיכוי לא רע בכלל, ובסוף התקבלתי. איך אתה מסביר את זה? אני לא יודע. שאלתי פעם את אלה שהיו המורים של האודישן, למה קיבלתם אותי? אז אמרה לי, עדנה שביט הייתה. היא אמרה לי, אתה נכנסת כזה תמים, כזה לא יודע כלום, שזה התענוג לעשות ממך כלי חרס. כן. ולמה קרז אותי בעצם הפסיקה? התרסקתי, זה לקח לי כמה שנים טובות, אבל פשוט התרסקתי פיזית, רגשית, מנטלית ורוחנית, וחליתי בפיברומיאלגיה, שהיה מלווה בדיכאון עמוק, בחרדות, בכאבי גוף איומים וזה, ואז התחלתי לחפש דרך. ונפרדתי מהשטות הזאת שעשיתי כמה שנים טובות. לא לגמרי, כן, אחרי זה לימדתי הרבה שנים, אז גם שיחקתי בעצם. בתוך ה... אתה יודע, אתה מרצה וזה, אתה יודע שאתה צריך להיות שחקן קצת. אבל מהקריירה נפרדתי. אתה לא מתגעגע לזה? לשום דבר מזה. כלום. ממש. כל יום שאני לא שם אני מאושר. ממש. זה כאילו מעניין, כאילו הרבה פעמים אנשים שמגיעים לתחומים האלה של משחק וכולי, זה כאילו הם באים עם איזשהו, אתה יודע, איזושהי תשוקה מאוד גדולה. אתה יודע מה אמרתי בשיעור הראשון משחק? כל אחד היה צריך להגיד למה הוא פה. והייתי גם הכי מבוגר מכולם, כמו תמיד. אז כולם, התיאטרון למות, או זה, או כל מיני, אני אמרתי, אני כבר עשיתי הכל, עכשיו נשאר לי רק את זה לנסות. זה בגיל 29, איזה שחצן. אבל היה בזה איזשהו אמת, באתי באמת כי, לא, כי הייתי צריך לברוח, כל הדברים שעשיתי עד היום ברחתי ממשהו. וואי, פתאום אני אומר את זה ואני חושב על זה שזה אמת. גם להירפא, גם כן ריפאתי את עצמי כי ברחתי ממשהו. מעניין. טוב, אז אנחנו הולכים להעמיק ולדבר על זה. קדימה לעבודה. מיד אחרי הפתיח. הדבר היחידי הקבוע הוא שינוי. ובכל זאת אנשים רבים חוששים ונמנעים מלעשות שינויים בחייהם. השינוי מוציא אותנו מחוץ לאזורי הנוחות ואל עבר חוסר הוודאות שלרוב מפחיד אותנו מאוד. ובכל זאת ישנם אנשים שמוכנים להתמסר לתהליכי השינוי ולא רק לשנות אלא בעיקר להשתנות ולהמציא את עצמם שוב ושוב מחדש. בפודקאסט עושים שינוי תוכלו לשמוע את האנשים שמשחקים all in ועושים את מה שצריך במקום את מה שנוח כדי לחיות חיים מלאים ובעלי משמעות. בכל שיחה אנו צוללים לעומק התהליכים הפנימיים שהם עוברים, הטריגרים שמפעילים אותם, הפחדים והחששות, ההצלחות, הכישלונות, הפעולות שהם עושים וההתפתחות שהם עוברים. בכל שבוע תוכלו לשמוע את ערן שטרן ברעיונות מרתקים ומעוררי השראה עם אנשים שהפכו את השינוי לדרך חיים. לפרקים נוספים בפודקאסט תיכנסו לאתר doingchange.co.il או חפשו עושים שינוי באפליקציות הפודקאסט המובילות, אייטיונס, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט ואחרות.
ברוך הבא נדב בן יהודה. תודה, ברוך הנמצא. נדב, אתה מגדיר את עצמך כתלמיד, מורה ואוהב אדם, מרפא עצמו, משורר וחוקר חיים, וגם מחבר הספר להירפא, שבעצם הוא הסיבה שאנחנו כאן למעשה, כי ככה אני הכרתי אותך. זה כיף. דרך הספר. פגשתי אותו, בעצם קיבלתי עליו המלצה כבר קצת אחרי שהחלמתי מהסרטן, זה היה לפני זה משהו כמו 4 שנים, וקראתי אותו, והוא היה מאוד משמעותי עבורי בלהבין גם דברים שאני עברתי בדרך, וגם בכלל ההמשך, וגם עוד משהו שמאוד הזדהיתי אותו, זה ששנינו, לא יודע איך לקרוא לזה, זכינו לאותו סוג סרטן, כאילו, אז זה גם כן משהו שיצר אצלי איזה סוג של הזדהות. אז שמח שאתה כאן. אני אגיד ש לא יודע למה לקח כל כך הרבה זמן להזמין אותך לכאן, אבל כאילו רק כשיצרתי את הפודקאסט אי שם לקראת סוף 2020, אז עשיתי עצמי רשימה של אנשים שהייתי רוצה לראיין ולהזמין, היית ברשימה הראשונית הזאת כבר אז, ולא יודע, כנראה שזה היה צריך לקרות עכשיו לגמרי. אז מאוד שמח שאתה כאן. תודה. אז שאלה שאני אוהב לפתוח איתה, זה מי זה נדב? וואו, זו שאלה, סוגרים איתה בדרך כלל. מי זה נדב? אנחנו מתחילים הכי מהר, ואלת לעשות מגבירים. נדב, איך אני אומר, אני עושה קורס בתעצומות, פתחתי השבוע קורס חדש. תעצומות, נגיד רק זה עמותה שתומכת בפוגשי סרטן. נכון. רות רואי ויינשטיין גם הייתה עורכת פה בפודקאסט. כן, המופלאה. כן, לגמרי מופלאה, כן. אז תמיד, וכשאני עושה הרצאה אני אומר, תסתכלו עליי טוב, אם תעברו על פניי ברחוב, אף אחד מכם לא יעשה וואו, מה זה הדבר הזה שעבר פה כרגע? לא, כי אני נראה כמו כולם. המון אנשים אומרים, בואנה, אתה מה זה מוכר לי? אז אני אומר, נכון, אני דומה להמון אנשים. זה מה שאני. אני אומר את זה בהקשר של אם אני ריפאתי את עצמי, כל אחד יכול לרפא את עצמו. אבל אני, מי זה נדב בן יהודה? נדב בן יהודה זה בסך הכל השם שההורים שלי נתנו לי. זה לא יודע מי זה הוא. אני יודע, ואני אפילו מתקשה לדעת מי זה אני. אני עוד מחפש הרבה פעמים מי זה אני. אני חושב שהמקצוע שלי, אני יכול להגיד, הוא מזכיר הכפר היום. מה זה אומר מזכיר הכפר? או, זה שאלה נהדרת. מזכיר הכפר זה אומר, ששנים שאלו אותי, מה אתה עושה? אמרתי, אני מטפל ברפואה סינית, אני מרפא זה, אני מלמד זה, אני פה, המון דברים. אבל זה תמיד היה בגמגום, עד שיום אחד, בגיל 70, במולדת 70, ישבתי ואמרתי, מה אני אכתוב עכשיו למולדת 70 שלי? ויצא לי מזכיר הכפר, אני מזכיר הכפר, אני, התפקיד שלי בעולם, זה להזכיר לך ולכל אנשים בעולם שהם אור. זה מזכיר הכפר. אם אתם רוצים להיזכר שאתם אור ולא חושך, תפנו אל מזכיר הכפר, סחבק. איך אתה מזכיר את זה לאנשים, באיזה דרך? אני יושב איתם ואני מראה להם את האמת שמי שהם ומה שהם, ואני לומד את זה ממני. שאלת מי זה נדב בן יהודה, אני לא יודע, אבל אני יכול להגיד לך שהתגלית שלי היא קודם כל שאני בן האלוהים. לא איזשהו אלוהים, אתה יודע, בהגדרות, אלא בן של... איזה סבא זקן עם שיער לבן. כן. בן של אלוהים, זאת אומרת שיש לי את כל הידע של הבריאה. עכשיו כשאני אומר לי, זה לא רק לי, זה אני מתכוון לכל אחד ואחת בבריאה. ואז אני שואל את עצמי, מה התפקיד שלי פה בעולם הזה ולמה אני פה בכלל? ואני אומר, באתי להאיר את העולם הזה, להרחיב, אם הבריאה מתכווצת ומתרחבת, התפקיד שלי ושל כולנו, שוב אני מדגיש את של כולנו, הוא להרחיב את הבריאה. וזה פשוט, אם אני מתכווץ, הבריאה מתכווצת. ואז יש בלגנים ועניינים, הנה מתרחב, הבריאה מתרחבת, ואז יש שקט ויופי וטוב ואהבה ואור. ואז אנחנו יושבים ואנחנו מגלים איפה אנחנו מקובצים, שזה גם היצירה, כך נוצרת גם מחלה. מחלה נוצרת מקיבוץ, ואיך אנחנו מרפאים בהתרחבות. אז אני אשמח שככה נעמיק בזה באמת, על מה באמת העניין הזה של מה שאמרת, מה גורם למחלה ומה גורם לריפוי, אבל רגע, אולי לפני זה אני אשמח שקצת ככה
תשתף על הדרך שעברת ומה באמת הוביל אותך לכתוב את הספר לירפא ומה הוא עושה. אז בשנת 95, בערב ראש השנה של 95, זה 28 שנה כבר. זמן רץ ונהנים, אה? עלה לי החום ל-42 מעלות. אני הוכחה חיה שלא מתים ב-42 מעלות. והתברר שיש לי צהבת מאוד מאוד חריפה. עזיתי ודיברתי שטויות, אח שלי באמת מצחוק כל הזמן. אח שלי הוא רופא. לקח אותי לאיכילוב למיון, גרתי בתל אביב. הסתכלו עליי כמו על משוגע ושלחו אותי הביתה, עם 42 מעלות חום, עם הכל, ככה. למה? כי מה, לא מצאו כלום? לא יודע, הייתי מסטול לגמרי מהחום, אז אני לא יודע למה. לא בדקו בכלל. אולי שלחו אותי למות, 42, אני יודע, אבל אני לא בטוח שזה נכון. בכל אופן, אחרי שהחום נרגע, אח שלי שם לי כל מיני אינפוזיות וכל מיני דברים, אכלתי במשך חודש רק גלידה שוקולד, ומיץ הפרסקים. נשמע חלום. נכון, זה טעים, זה עד היום טעים. מאוד טעים. והגוף, גירת הגוף שלי גירד, יש את הדבר הזה שנקרא בילי רובין. הגוף שעשיתי חורים חורים בגוף שלי, ואז יום אחד קמתי לצאת מהבית סוף סוף, וגיליתי שכואב לי כל הגוף כשאני הולך, ושאני עייף מותש, וכו' וכו', ומדוכה ומלא בחרדות. לא ידעתי אז אף אחד, והסתובבתי כך, ואז הלכתי יום אחד לקופת חולים לבדוק מה קורה, והסתכלו עליי כמו על פסיכי, מה אתה רוצה? אין לך כלום, הכל בראש. ונבהלתי עוד יותר, כי אמרתי, אוקיי, אף אחד לא יודע מה יש לי, אבל יש לי, אני מרגיש שאני קורס וקורס וקורס. התחלתי לעשות כל מיני שטויות, למשל מדיטציה התחלתי לעשות. קניתי קטורת, איפשהו מצאתי, עוד לא היה את כל מה שיש היום, אתה יודע. אני מדבר על 95-6, לא היה כלום כמעט. שאז אתה בגיל, באיזה גיל אתה? 45-6. אני נולדתי ב-50. אז כל שנה זה, אני מסומן על ידה. 95 זה 45. ומצאתי איזה, כשלמדתי משחק, היה לי מורה אמרי גולדשטיין, שלימד אותנו תיאטרון, היה תיאטרון המעבדה, קראו לזה. אז שנות ה-60 כזה, אתה יודע, מדיטציות ויוגות וכל מיני כאלה דברים. אז שם עשיתי פעם מדיטציה, וזה מאוד היה מצא חן בעיניי, אבל מאז שכחתי מזה. פה אמרתי, טוב, אולי זה הרגיע אותי, וקניתי לי קטורת, מצאתי איזה קטורת, וסייד לקתי וישבתי לעשות מדיטציה, ואחרי 5 דקות ברחתי מהחדר כי נחנקתי מהשעה. אז הורדתי את הקטורת ונשארתי עם המדיטציה עד היום. ואז היה לי ספר בבית שההורים שלי קנו לי בגיל 7 או 8, שנקרא יוגה משהו של אליזבת הייך ויסוריה, איך שקוראים לו. אז התחלתי לתרגל יוגה, ואז אמרתי, טוב, זה כמו לנהוג על אוטו בלי ללמוד נהיגה מספר. אז מצאתי לי מורה נפלאה ליוגה שנקראת גבי דורון, בסטודיו בנווה צדק, והייתי נוסע 7 פעמים ביום ללמוד, 7 פעמים בשבוע ללמוד אצלה. וגיליתי שלאט לאט הגב שלי מתיישר, והקמטים היו לי יותר, נראיתי בגיל 45 יותר זקן מהיום, זה היה לפני 28 שנה, שהקמטים מתחילים להיעלם, ושאני נושם, גיליתי שאני נושם עם היוגה ואימא, וניסיתי כל מיני תזונות, הייתי באיזה אוזן, שמעתי פתאום מאיפשהו שברוקולי זה טוב, אז התחלתי לעשות לי קציצות ברוקולי, והרעלתי את עצמי עם שמן זית מתוגה, אבל ככה, פתאום גיליתי שיש אנשים שהם יודעים משהו, והייתה לי חברה הכי חשוב, הייתה לי חברה טובה, מיכאל האשת, שחקנית שפעם הייתה מאוד מפורסמת, וצלצלתי אליה לשאול מה שלומה אחרי איזה 8 חודשים שלא דיברנו, והיא אמרה לי, בוא תראה, אני לומדת רפואה סינית, הנה, מה זה? בוא תראה. עליתי על הטוסטוס, נסעתי אליה, פתחה לי כל מיני, הראתה לי רפואה סינית, ספרים, עניינים, גולג'י, כל מיני שטויות,
של רפואה מערבית שהתחילה ללמוד. אמרתי, טוב, יש ספר כזה שאני יכול לקרוא מה זה? אומרת, אין בעברית. אמרתי, אוקיי. נסעתי לסטימצקי ברחוב דיזינגוף בתל אביב. בדיוק פרקו קרטונים עם ספר שנקרא ספר רפואה סינית השלמת, דיוויד פרלה. אמרתי, מי זה דיוויד פרלה הזה? אני חייב לתפוס אותו. זאת אומרת, התיישב, קודם כל התיישבתי על הספסל. כמה פעמים זה קרה לי? התיישבתי על הספסל בדיזינגוף שם בתחנת אוטובוס, פתחתי את הספר וסגרתי אותו רק כשגמרתי לקרוא, זה היה באמצע הלילה. והבנתי שזה משהו שאני מאוד רוצה, ואמרתי, האיש הזה, אם הוא ישראלי, הוא יטפל בי. דיוויד, לא נשמע לישראלי, אבל חיפשתי, מצאתי אותו. באמת ישראלי? ברמת אביב הוא גר. קבעתי, אני גרתי באדר יוסף, זה 2 מטר משם, קבעתי איתו והוא טיפל בי ובכל המשפחה שלי ובחברים ועניינים. ומתוך זה התחלתי ללמוד בעצמי רפואה סינית, והתחלתי, פגשתי מורים לזן ולבודיזם טיבטי, והתחלתי לתרגל. ופגשתי אנשים שמבינים בתזונה, גם ברפואה הסינית וגם בדרכים אחרות, והתחלתי לתרגל והשתגעתי פנימה. נשאבתי פנימה אל תוך התרגול. פגשתי, חברה נתנה לי איזה ספר על מישהו שריפא את עצמו מזה, שהוא קם כל בוקר ב4 בבוקר ועשה מקלחות קפואות. אמרתי, אוקיי, מתאים לי. קניתי מברשת ברזל, ישבתי במקלחת קפואה ושפשפתי את עצמי במברשת ברזל. ואז מצאתי פטנט להחליף פעם קר פעם חם, ראיתי שזה גם, הייתי הולך ל... גרתי בזיכון כבר, אז הייתי הולך לבית דניאל בזיכון, שזה מקום מקסים. עשיתי שם פעם סדנאות, אני זוכר. כן, נכון. וזה היה ליד הבית שלי, לימדתי שם צ'יגונג, קבוצה של איזה 200 איש מזיכון ומכל האזור. ואז, וואי, כמה אני מדבר, הרבה, אה? אני אחזיר אותנו, איך באמת הגעת לה, באמת, לכתוב את לירפא ומה... אה, אוקיי. אוקיי. בקיצור, ב-98 עמדתי על הדשא בזיכון, ועשיתי צ'יגונג, וראיתי פתאום שלא כואב לי כלום בגוף. אמרתי, לא לזוז. שמתי לב שאני לא מדוכא, לא פוחד ולא עייף. עמדתי 10 דקות, אמרתי, טוב, אני לא יכול לעמוד ככה, כל החיים, אז אמרתי, על הבא, אבל אני הולך, נראה מה יהיה. ולא חזר, עד היום. עכשיו, שתקתי, כי לא ידעתי שריפאתי את עצמי ממשהו, כי בכלל לא התעסקתי בריפוי עצמי, התעסקתי לברוח ממשהו. ממה ברחת? מהמחלה, מהדיכאון, מהכאבים, ובעיקר מזה שאני משוגע. מה זאת אומרת? אנשים התייחסו אליי כמו משוגע. שמה? שאני מדמיין שכואב לי, שאני כל הזה, הכל. זה הרבה שנים זה לקח, עד שפתאום גיליתי יום אחד שזה אכן היה פיברומיאלגיה. ואז ב-2014 כבר הייתי מורה ותיק לרפואה סינית ודמיון מודרך וכל הדברים. וכבר היו לי המון מטופלים וכו'. עבר דרכי הסרטן. אני אומר עבר דרכי כי הוא באמת עבר דרכי, לא הייתי חולה או משהו. כשבא לך סרטן באשך, גילית אותו באיזושהי דרך, נכון? כן. איך? ראיתי אותו, ראיתי שהאשך היה מוגדל. לא כאב לי שום דבר, לא היה לי שום... בדיקות דם שלי אגב היו פיקס, כאילו לא היה שום דבר חריג בבדיקות דם. אז אצלי היה איזה גוש. כן, אחר כך כשנגעתי הרגשתי... ושיחקתי בגוש הזה. ואח שלי הרופא יום אחד הוא בא ואומר, תגיד, מה אתה משחק כל הזמן שם? אמרתי, יש לי גוש נחמד שם שאני משחק. הוא אומר, תעשה לי טובה, לך תבדוק, לא משחקים עם אשכים. אמרתי, טוב, בסדר, לקח לי זמן. הלכתי לבדוק, אמרו, חבר שלי, הוא עשה את ההבחנה, הוא היה הכי טוב בארץ באבחון של הדברים האלה. עשה לי הבחנה, אמר, חבוב. עשה לי לו, הוא הסתכל ונהיה כמו קרמית ככה. אמר, אמרתי לו, מה זה סרטן? אומר לי, לא 100%, 1000%. אוקיי. ירדתי למטה, יצאתי החוצה, התיישבתי, עשיתי טונגלן. טונגלן, אתה יודע מה זה? סוג של מדיטציה, לא? זה עבודה על חמלה, בבודהיזם הטיבטי. תרגול חמלה מאוד מאוד עמוק. יום אחד כל העולם יעשה את זה ויהיה שלום בעולם. בכל אופן, אז עשיתי טונגלן על כל האנשים שכרגע אמרו להם שיש להם סרטן, ונרגעתי לגמרי, הכל כך. הלכתי הביתה, החלטתי שאני
לא החלטתי כלום, אבל אשתי אמרת, תעשה ניתוח, נכון? אמרתי, אני אעשה ניתוח רק אם אני אבחר ואחליט וכו' והייתי מאוד שלם ומאוד שלם. אחרי חודש, עכשיו אי אפשר, אתה יודע שאי אפשר לעשות ביופסיה, צריך להסיר את האשך. כן, לא תדעי טוב. עשו ניתוח כדי לעשות. כן, ביופסיה. אז ויתרתי על השכי השמאלי למען המדע, כדי שיבדוק אם אכן העבודה שלי עובדת או לא. גם שני השמאלי. ברור. למה ברור? כן, בשביל זה אנחנו פה. שמאל מול שמאל, סתם, אני צוחק. ואז ישבתי מול האונקולוג, אח שלי היה איתי הרופא ואשתי למזלי, כי אחרת אף אחד לא היה מאמין לי. הוא אומר, תשמע, הגידולים האלה נראים כמו נמקים, כאילו שעברת טיפול כימותרפי. כן, לא עברתי. ואז יצאתי משם, כולי מאושר, עושה טונגלן לכל האנשים שלא הודיעו להם שהרדי גידול שלהם הוא לא מסוגל כבר. וציצאתי לחבר שלי ישראל לוי שהיה מפרסומאי, ואמרתי לו, ישראל, אתה בטח תכיר את זה טוב, את מה שהוא אמר לי. תשמע, ריפאתי את עצמי מסרטן, הוא אומר, תמנף את זה. אוקיי. אמרתי, מה זה תמנף את זה? איך אני מנף את זה? אני אלך לבית חולים ואני אגיד לאנשים אפשר אחרת. עשיתי את זה. הלכתי לבית חולים, וישבתי עם אנשים ודיברתי איתם, ואז גירשו אותי, כי לא היה לי הסכם הלסינקי או איך שזה נקרא. וגירשו אותי בבושת פנים מהבית חולים. ואז הקמתי בית ספר לריפוי עצמי. הקמתי בית ספר. הוא לא קם. אני הקמתי אותו, אבל הוא לא קם. בסוף הוא נפל, או אני הפלתי אותו. על סעיף טכני, חתמתי חוזה עם מורים, היה לי מלא מורים כבר שהיו אומרים ללמד, היו מלא תלמידים שרצו ללמוד, ומצאנו מקום נפלא ליד הים במכמורת, בתוך חורשה, שהיא המקום שלנו, ואז חתמתי איתם, באתי לחתום איתם על חוזה, והבעל של זאת שחתמתי איתה, שינה פתאום איזה סעיף, אמרתי, זה לא מתאים לי, וקמתי ואמרתי לו, לא חותם, והלכתי ופירקתי את הכל. ואז, אבל, המוטו של הבית ספר היה, 10 חוקים לריפוי עצמי, דף שכתבתי. שזה בעצם הבסיס של הספר בהמשך? נכון, ואז יום אחד צלצלת אליי רינה, חברה שלי מטפלת, אמרת לי, אתה יודע שכל מי שבא אליי לטיפול, אני מדפיסה לו את הדף הזה של 10 חוקים, אמרתי לה, וואלה, ולמה אני לא עושה את זה? ואז בא עמוץ, חבר שלי, ואמר לי, תכתוב ספר, אני אלווה אותך. אמרתי לו, עמוץ, על מה אני אכתוב ספר? הוא אמר, יש לך מלא דברים, כל דבר שאתה אומר, אני שומע ואומר, זה מתאים לספר. טוב. סליחה, אני לוקח את הפרצוף הזה חזרה. ואמרתי לו, אתה יודע מה, אני אכתוב על 10 חוקים לריפוי עצמי, וישבנו ב-15 למאי 2016, ישבתי פעם ראשונה וכתבתי 10 שבילים לריפוי עצמי, והדבר הכי חשוב שעמוץ אמר לי, זה כשאתה כותב תעוף על עצמך. כי אני לא באמת ידעתי לעוף על עצמי. מה זה אומר מבחינתך לעוף על עצמך? זה להגיד את כל מה שיש לי להגיד, בלי... בלי מה? בלי... בלי יחשב, מה יגידו, מה יחשבו, מה זה נכון, לא נכון, מתאים, לא מתאים, פוגע, לא פוגע. להגיד הכל. ושתתי, עפתי, עכשיו היות ואני ADHD ביסודי, לא מובחן, אז עשיתי החלטה שכל יום אני כותב לפחות פסקה. פסקה. כל יום לפחות פסקה, זה גם שתי שורות. כל יום לפחות פסקה, כי אני מחויב, אחרת אני לא אגמור את זה אף פעם. אז כתבתי כל יום לפחות פסקה, לפעמים כתבתי עמוד, לפעמים 5, לפעמים 3 שורות, ואחרי שנה ו3 חודשים הספר יצא, לא יצא, זאת אומרת, אני גמרתי לכתוב דראפט, ונתתי לכמה אנשים לקרוא, והייתה התלהבות מאוד גדולה, אמרתי, וואלה, וזהו, וב-2018 נדמה לי, כן, במרץ 2018 עשינו השקה של הספר. מאז אני כבר מהדורה השלישית עכשיו. מדהים. למרות שאני לא פרסמתי אותו בשום מקום אף פעם. לא, אני גם לא ראיתי פרסומים, אני חושב שגם אפשר, רק באתר שלך לדעתי אפשר להשיג. לא, אפשר לקנות אותו בחנויות, אפשר להזמין אותו בחנויות. אה, להזמין אותו, אוקיי. כן. זהו, אוקיי. אני חושב שחיפשתי אותו, אז באמת מצאתי אותו באתר שלך.
מה התגובות שאתה מקבל מהאנשים שקוראים? עכשיו אני כבר במרחק שאני יכול להגיד, וואו, אנשים תשמע, קודם כל התגובה ממני. אני עבדתי בבת ים איזו תקופה ארוכה במרכז מרכז הלב זה נקרא, טיפלנו באנשים עם אחרי התקפי לב ואחרי סרטן וכו'. וריפוי הוליסטי, זאת אומרת. והייתי נוסע ברכבת וקראתי איזה 20 פעם את הספר. כל פעם קראתי אותו אחרת ולא ידעתי מי כתב אותו עד שהבנתי שהשכינה כתבה אותו, לא אני בכלל. אז זה קודם כל הספר, כל פעם אני מסיים אותו, עכשיו אני קורא עוד פעם, כי אני עושה קורס אז אני קורא אותו עוד פעם. אני אומר לשתי, וואי, איזה ספר מדהים, ואני אומר את זה בשיא הרצינות, ספר מדהים. באמת מדהים. וזה התגובות שקיבלתי, באמת, חוץ מכמה אנשים שהבנתי גם למה הם אמרו את זה, שאמרו, למשל, יש לי חבר שהוא כותב ספרים, אומר, אבל זה הכל על עצמך. אמרתי לו, אז על מי אתה רוצה שאני אכתוב? ובזכותו, ואמרתי לו, וכתבתי את זה גם בהקדשה, בזכותו כתבתי את רק על עצמי לספר, ידעתי על פי רחל. כן. כן. תגיד, נזכרת קודם שאח שלך הוא רופא. מקסים. והוא בא מהעולם המנתם של הרפואה הקונבנציונלית. כן. איך הוא בעצם מתייחס ל... כאילו, או איך בכלל הרפואה הקונבנציונלית פוגשת את הדברים שאתה מאמין בהם וכותב עליהם בספר? תראה, אני לא כותב שום דבר... אופה. אני לא כותב שום דבר נגד. לא, לא, זה לא נגד, אבל אתה מביא בעצם גישה יותר... כן. אז זה תלוי, יש רופאים, לצערי לא מספיק, אבל יש רופאים שהם באמת כבר עלו על הדרך ההוליסטית בלי שהם אפילו יודעים את זה, או שלפחות הם עשו קורס של מטפל מטופל, אתה יודע, ובאים עם איזו גישה אנושית הרבה יותר מאשר שיטה ששומרת עליהם מפני אסונות וכו'. עברתי... תראה, עברתי התקף לב לפני שנתיים ומשהו, באפריל 21, שנתיים וחצי, לא, 20, כן, עברתי התקף לב, והקרדיולוג שלי, שהוא משם, הוא בא, זאת אומרת, הוא עבד איתי על ה... הוא היה חלק מהצוות שטיפל בי בצנתור, אשתו הייתה מטופלת שלי, והיא באה, הוא באה איתה פעם או פעמיים גם כן לטיפול, והוא התחיל ליישם כל מיני דברים שאמרתי לו בתור בן זוג וכו', ואז הוא נהיה הקרדיולוג שלי. אז הוא כתב, כשהוא כתב מה המקצוע שלי, הוא כתב מטפל רוחני. ולמה הוא מתחיל אותך? כי אני לא יודע מה זה מטפל רוחני. זה מין הגדרה, זה מצחיק, כי הוא הכיר באיזה משהו שהוא לא, לא, אני לא חושב שהוא האמין בו עד לאותו זמן. אוקיי. שהריפוי בכלל הוא רוחני. אז אולי בוא רגע נדבר קצת על זה, איך זה באמת, איך אתה מבין היום באמת את הריפוי, מההיבטים האלה? וואו, זה, מה זה ריפוי? בוא נשאל מה זה מחלה לפני שנשאל מה זה ריפוי בכלל. מבחינתי, מחלה היא דיסרמוניה, או אני קורא לזה בעברית התאמה, אי התאמה, אני לא יודע אם זה התרגום הנכון, אבל ככה, איזושהי אי התאמה במערכת, בזרימה החופשית של האנרגיה הפנימית שלנו. כל הוא אנרגיה, האנרגיה נתקעת או נעצרת בעין או באלף, ואז קורים דברים. ואז יש שאלה גדולה מאוד, למה האנרגיה נעצרה? כן? והריפוי מתחיל מחקירה מאוד מאוד עמוקה של השאלה הזו, מדוע האנרגיה נעצרה? ואז כשאנחנו חוקרים לעומק ומגלים מדוע היא נעצרה, אנחנו מטפלים בתשובה לאיך לעצור את העצירה, או איך להניע את מה שנעצר. יש לו אולי איזושהי דוגמה, נגיד אולי מישהו שעבדת איתו, ואיך זה בעצם בא לידי ביטוי, כאילו... וואו, רגע, תן לי, נתקעתי רגע. יש לי דוגמה, יש לי המון דוגמאות. למשל, תראה,
מדוע קיבלתי את הסרטן השח? כן, עלתה השאלה. הלכתי לעשות מסע, טיפול בשיטת המסע עם חברה שלי אפרת, האהובה והמופלאה, והגענו לזה שפעמיים בחיים שלי סורסתי, רגשית, ולא עבדתי, לא פגשתי את הסירוס הזה בחיים שלי. התמתי אותו, בלעתי אותו מרוב יכולת לפגוש אותו. פשוט הדחקתי אותו פנימה. הוא הפעיל אותי ותפעל אותי ואוטומטית בכל דבר שפגשתי, בין בפיזי, ברגשי, במנטלי, ברוחני, בכל דבר שפגשתי, הופעלתי על ידי המסורס. היו עוד דברים, אבל זה היה מאוד משמעותי. ואז עשינו עם זה, יחד איתה, עשיתי תהליך מאוד עמוק של סליחה. סליחה לעצמי, זאת אומרת לאלה שסרסו אותי, ולעצמי כמובן מתוך זה. ואז, וזה אחת הסיבות שאחרי זה, הרופא הקרדיול, האונקולוג, האורולוג, אמר את מה שהוא אמר. כשאנחנו מטפלים בשורש, כשאנחנו פוגשים את השורשים הכי עמוקים, ואת הסיבות הכי עמוקות, למדוע חלה דיסהרמוניה, מדוע קרתה דיסהרמוניה, ואנחנו עושים את העבודה, זה תמיד עבודה רוחנית, תמיד, רגשית, רוחנית. ברגע שעשינו את העבודה למחלה, אין סיבה יותר להיות. מבחינתי, המחלה היא תמיד קריאת השכמה. זה השם שאני נותן לכל מחלה, לא משנה מהי. התקף לב, סרטן, פיברומיאלגיה, whatever. תמיד זה קריאת השכמה למשהו. ואז בוא נמצא למה זה קריאת השכמה, מה נתקע פה, מה באנרגיה שלי נתקע, מה בתהליך, באורח החיים שלי תוקע את הכל. כל. זה עבודת חיים, עבודה רוחנית. אני יכול מאוד להזדהות עם הדבר הזה של הקריאת השכמה, לגמרי. אני חושב שזה גם עבורי הסרטן היה לגמרי קריאת השכמה מאוד משמעותית, ש באמת גם לקחה אותי אחר כך להרבה תהליכים עם עצמי ולהבין באמת למה. זה יכול מאוד להזדהות עם מה שתיארת כאן, כי ברגע שבאמת הבנתי את הסיבות, את הגורמים, את השורשים, כמו שתיארת את זה, למה פגשתי את הסרטן, אז באמת יכולתי שם לעשות השינויים, ועשיתי הרבה מאוד שינויים בחיים אחרי זה. אני חושב שזה משהו שהוא אתה יודע, אפילו ברמת התחושה, אני ממש לפני שבוע עשיתי את ה-CT השנתי, הבדיקה, הביקורת. ואני, כאילו, אני אלך לבדיקה הזאת, אז אני יודע שאני, אני יודע שאני בריא. כאילו, אני מאוד מחובר היום ואני מרגיש את זה. והדבר הזה הוא לא היה לי קודם. לא הייתה לי קודם את הידיעה העמוקה הזאת, לא היה לי קודם את התחושה הזאת, לא הייתי מחובר. כאילו לגוף בצורה הזאת. נהדר. כן. תראה, אני אגיד לך את זה באופן הכי פשוט. אף אחד לא בא לעולם הזה בשביל לנוח. כמאמר הפולניות. כן, לא באנו לכאן אפילו לנוח. באנו לעבוד, באנו לעבוד קשה. לנוח בקבר. נכון. באנו לעבוד פה בעולם הזה, וכל פעם שאנחנו נחים, כל פעם שיש טוב לנו בחיים, שטוב לנו בחיים, זה זמן מנוחה בסך הכל. אני חושב, אני יודע, מאמין, יודע שהעבודה שאנחנו יכולים לעשות היא תמיד מלמטה, מהאסון, מהמחלה, מהכאב, מהשורשים, כמו עץ. כן. עץ לא יכול לצמוח מהצמרת, הוא צומח מהשורשים. שורשים תמויים עמוק באדמה, נרכבים שם בפנים ולא רואים אותם בכלל. ורק משם אפשר לצמוח. ואנחנו אותו דבר. עוד לא פגשתי אף אדם בעולם שהתחיל לרפא את עצמו, או שהתחיל או שעלה לדרך הרוחנית שטוב לו בחיים. אין דבר כזה. והרבה פעמים המחלה היא הגורם המשמעותי ביותר שמביא מחלה, אני מדבר על מחלה פיזית. כן. אוקיי? כי יש מחלות לא פיזיות, אבל אנחנו לא מתייחסים אליהן יותר מדי. כן. אבל במחלה פיזית, אבל רוב, הרבה מאוד אנשים, המחלה הפיזית שהיא מסכנת חיים, לא עושה מחלה. ב-
בקלות יכולה לעלות אדם על הדרך הרוחנית, לפני שהוא מחפש תשובות שמעבר למה שיש לעולם להציע, לעולם הפשוט, הפשטני נגיד, הרפואי, שאני לא מזלזל בו בשום אופן, אבל העולם הרפואי נותן תשובות סימפטומטיות, הוא מטפל בסימפטומים, הוא מטפל בתסמינים החיצוניים. בלחתוך את המחלה החוצה, הוא לא מטפל בסיבות למחלה. אין רופא אחד בעולם, רופא MD, שאני מכיר, שמטפל ברפואת MD, שמטפל בסיבות למחלה. זה גם לא מעניין אותם, אתה יודע, אני אומר למטופלים, אני אומר לאנשים שאני מזכיר הכפר בשבילם, אני אומר להם, תגידו שאתם עסוקים בריפוי עצמי לרופא, אוי ואבוי לכם. כן. הוא יצחק עליכם וישלח אתכם לכל הרוחות. אתה רוצה דוגמה? עכשיו נזכרתי. הייתה לי פריצת דיסק עם כאבי תופת, 3 חודשים, כאילו עומדים 2 אנשים, אחד מנסר לי את הירך, והשני שורף לי אותו עם ברנר, ו3 חודשים ישנתי בעמידה, לא יכולתי לשכב או לשבת. ובאתי לאורתופד בשביל שיאריך לי חופשת עבודה, חופשת מחלה. והוא מסתכל ואומר לי, אתה יודע שאתה צריך ניתוח. אני אומר, למה? הוא אומר, כי אם אתה לא תעשה ניתוח, אתה תהיה משוחרר. הוא אומר לי, אני לא רק אורתופד, אני גם חירוג, אני אקבע איתך תור. אמרתי לו, תקשיב טוב. אם אני קצת מבין מהדברים האלה, אם הייתי אידיוט גמור, עכשיו מה עשית? היית מכניס אותי לדיכאון והכל היה נהיה יותר גרוע. אז מחר אני אבוא לך ואני אבוא ככה, אני עמוד ישר. מליח אמר, תראה. ומחרת באתי לב עומד ישר ככה. מה, איך זה זה? החלטתי. לא יודע איך להגיד לך את זה, החלטתי, זה היה איזה דרייב כזה. בלילה הלכתי לשירותים, ולא עשיתי עומדן של המרחק ביני ובין האסלה, ונפלתי על האסלה והרגשתי, זה כאילו מישהו חתך אותי מגרדל. אשתי זיגה חבר שיעזור לי לגרור אותי לסלון, ושכבתי כל הלילה ככה, בלי לזוז. בבוקר התחלתי להתעורר ואמרתי לאשתי, ברגע המאושר הזה של חיי לא כואב לי כלום. ואמרתי, כמה נשכב ככה, לאט לאט זזתי, קמתי, לא כאב לי. לקחתי את האוטו, נסעתי לקופת חולים ואמרתי לו, הנה. אמרת קודם, דיברת על הסליחה והחמלה. כן. למה כל כך קשה לנו להיות בסליחה ובחמלה כלפי עצמנו? כלפי בכלל, בעיקר בתור יהודים, אתה יודע, אנחנו יהודים ישראלים, אמרו לנו לא נשכח ולא נסלח, זה סיסמת חג פעם בשנה, אומרים לנו לא נשכח ולא נסלח. אין אצלנו סלחנות באמת. סליחה זה חולשה בעינינו, סליחה זה לעצמנו, אנחנו בסך הכל איזשהו גשר בינינו ובין העולם. אם העולם לא מסוגל לסלוח, אנחנו לא מסוגלים לסלוח, איך נסלח לעצמנו, אנחנו חלק ממנו. זה הסיבה אחת. הסיבה השנייה היא שאנחנו כל כך מותנים על ידי התנאיות והדפוסים שלנו וההתנהגות שלנו והרגשות שלנו, וכל כך אסור לנו להיות חלשים ורקים, שלסלוח לעצמנו זה חולשה, כי לסלוח לעצמנו זה לפגוש את הרגשות במלואם, לפגוש את התבניות והדפוסים האלה האוטומטיים שמנהלים אותנו, ולהפוך אותם מאויבים בנפש למורה דרך. ומה פתאום שהחולשה שלי תהיה מורת הדרך שלי? אוי ואבוי. אבל זה שוב לרדת לתוך השורשים. החולשות שלנו הם המורה דרך שלנו הכי חזקים שיש. למשל, תחשוב על אלישע הנביא. איש יקר, מרפא בחסד, שהביא אפילו, ריפא אפילו מישהו ממותו. 2 ילדים יצאו מהיער וצעקו, אה, עלי קרח, יעני, פגעו בו בזה שהוא קרח. הוא כל כך נעלב שהוא הוציא 2 דובים מהיער שטרפו את הילדים. יש לנו ראש ממשלה שלוקח את השיער שלו ועושה ככה, שלא נראה את החולשה הכי גדולה שלו, הקרחת. הלוואי שזה החולשה הכי גדולה שלו. עוד דבר שככה כתבת לי זה שאתה עוסק בשחזור גלגולים. עסקתי. עסקת? כן. תסביר אולי רגע מה זה וקצת על היום. אז זה ככה, זה התחיל מזה שהייתי בתחילת הדרך שלי, הייתי בשנה ב' רפואה סינית,
הבת שלי באה אליי יום אחד הגדולה ואומרת, אבא, יש פה איזה, אני רוצה ללכת לטיפול בשחזור גלגול. אמרתי לה, what the fuck are you talking about? כי בני, מה זה השטויות הזה? אומרת, לא, לא, אני רוצה, וזה, אז היא, יש איזה מישהי בקריית אתא, והיא לוקחת, אבל היא לוקחת המון כסף, ואז, ואז היא באה יום אחד ואומרת, בא איזה מורה מאמריקה שעושה זה, אני, הוא, ליוויתי את סבתא שלה, אמא של אשתי, ליווינו אל מותה כמה שבועות לפני זה, בבית שלה הרק, והיא אמרה, הוא מחפש דירה כדי ללמד קורס, ואם אני ניתן את הדירה שלנו, אז אני אוכל להיות בקורס בלי כסף. אז נתנו לה, השתי האחיות נתנו לה את הדירה, ואז היא באה אחת ואומרת, הוא רוצה לפתוח עוד יום, עוד שעה, עוד קורס, ואמרנו, איך זה יהיה? והתברר שהיחידי שפנוי ביום שהוא רוצה זה אני. אז הלכתי לשטות הזאת בעצמי, ותוך שבועיים נהייתי, תוך שבועיים, אני לא מגזים, התחלתי לטפל בכל מי שנמצא שם בגלגולי נשמות, כאילו כאן. מה זה אומר? זה מאוד, אתה מכיר את שיטת המסע? כן, של ברנדון בייס. כן. זה מאוד דומה. זה להיכנס פנימה אל תוך הזיכרונות העתיקים, אל תוך היצירה של כל מיני תופעות שמשליחות על החיים שלנו היום, לעשות איתם תהליכים עמוקים של סליחה, של ריפוי, של שחרור נדרים, של שחרור, של להיפרד מזה. לימדתי את זה 10 שנים במכללה ולא האמנתי בגלגולי נשמות. לא האמנת? זה לא שלא האמנתי, אבל לא האמנתי באמת עד הסוף, עד שבא אליי תלמידה יום אחד. גם זה לא שכנע אותי עד הסוף, אבל בא אליי תלמידה יום אחד, בת 74, שאומרת שהיא רוצה להיות רק, שהיא רוצה לרקוד. אמר, אז למה לא רקדת עד היום? אומרת, כי לא אפשרו לי. ועשיתי את השיעור של הדגמה, תרגול הדגמה לפני התלמידים במכללה, ואיך שהיא, אמרתי לה, מחר תביאי, יש לך סמלת בלרינה? אמרת, כן, היא הונגריה כזאת. היה לה סמלת בלרינה, ומוזיקה, תביאי מוזיקה, ונעשה ריקוד ונראה לאן זה ייקח. היא הביאה את הקסטה והביאה את הבגדים, התלבשה והכל, שמה את המוזיקה. איך שהתחילה עם המוזיקה, הפסקת חשמל בכל המכללה, בום. אמרנו, טוב, אנחנו הרמנו את הפקק, עוד פעם הפסקת חשמל. ואז, טוב, נראה בלי, הכנסתי אותה לתוך תהליך, התחילה להגיד לי, אני המדריך שלה. ככה היא אומרת, אני לא זוכר בדיוק, אבל אני המדריך שלה, והיא לא תרקוד חוץ מלי, לא תרקוד לאף אחד בחיים. ומי אתה המדריך שלה? אומר, אני הייתי האהוב שלה בפני 1522 שנה, משהו כזה. והיא בגדה בי עם מישהו שהיא רקדה בשבילו, והיא לא תרקוד יותר לעולם אלא בשבילי, ואל תנסו בכלל זה. והוא התחיל להגיד לי, אבא שלך קוראים לו כך, ואמא שלך כך, ואתה ככה, וזה, ותה, תה, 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 תה. אוקיי. וזה הדבר אחד. עכשיו, העבודה בעצם זה... ואז אמרתי, טוב, יש כנראה משהו יותר ממה שאני מאמין בו. גם למדתי להאמין אז בכלל, תראי, אני מזל תאומים, זה המזל הכי ספקן שיש, אתה יודע. איזה מזל אתה? שור. אתה, אני האלטר אגו שלך. כך יצא. הושטה שלי, אני לא זוכר בדיוק. מזל תומים זה המזל הכי ספקן שיש. הכל הוא שכל, היגיון. אתה יודע איזה עבודה זה בשבילי להתחיל להאמין בדברים שאני לא רואה. אני יכול לתאר, אני גם עברתי את זה. גם שור זה שכל והיגיון. כן. אז כל דבר שאמרתי יום אחד, אוקיי. אז זה שאני לא מאמין, או זה שאני לא מרגיש או חש את זה, הוא חווה את זה, לא אומר שזה לא נכון. זה שמישהו אחר אומר משהו, לא אומר שזה לא נכון. זה רק אומר שאני עוד לא הצלחתי להבין את זה. זה היה תהליך מאוד קשה בשבילי. זה היה ויתור מאוד עמוק בשבילי, על אגו מאוד חזק. ואז התחלתי להבין ולראות ולשמוע כל מיני דברים גם. ואז בא אליי יום אחד איש שאמר שהוא קנה 6 אוניות, והוא עושה אותם, משיט אותם לאפריקה. עושה עסקים עם אפריקה, אבל
כל פעם שהוא נהיה עוברת, כל פעם שהוא מרוויח איזה סכום מסוים, הוא פושט את הרגל. 50,000 או משהו כזה, לא זוכר בדיוק את הסכום, נגיד 50,000 סתם. הוא פושט את הרגל. ועשינו תהליך והתברר שהוא, זה מצחיק אותי נורא עכשיו, התברר שהוא היה במאה ה-16 או משהו כזה, היה שוד סוחר, שהפליג על אונייה עם המשפחה שלו ושודדי ים לא חוסים, עלו על האונייה ואמרו לו, אנחנו יודעים שאתה סוחר ואנחנו יודעים שיש לך אוצר פה, איפה האוצר שלך? הוא לא גילה להם, ואז אמרו, לא תגיד נשחט את הילד שלך הוא פה. הוא לא גילה והם שחטו את הילד שלו, ואז הוא גילה, ואז הם שחטו גם אותו וגם את אשתו. ואז הוא נשבע שכל פעם משהו, נדר נדר, שכל פעם שהוא יגיע לסכום הזה, הוא יפשוט את הרגל או משהו כזה, כדי שלא ירגו לו את הילד ואת הזה. ויתרנו את הנדר והכל, ואז יום אחד אני הולך בחיפה עם האישה שלי והבת שלי, ומישהו מהבית קפה צועק לי, היי, נדב, נדב, בוינה, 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 אתה לא זוכר אותי, מה לא, לא? ואני, ההוא שהרגו לו את הילד בשביל 50,000, זה מה, מה אתה אומר, איזה יופי, ומה? יש לי 12 אוניות שמפליגות עכשיו על הקו. מדהים. אני עושה המון כסף, איזה כיף. עליי זה לא עובד. עליי זה לא עובד. אתה יודע, אני עשיתי תהליך כזה לפני כמה שנים. אצל מי? אחר שם אביעד דודוביץ'. אה, בטח, חבר שלי. כן, אביעד עשה לי, עשיתי לו בתהליך, ואחד, עשינו כמה פעמים, ואחד הסבבים, ראיתי ש... בעצם ראינו שאני הייתי בפריז, בתקופה קודמת, הייתי איזה סוג של מכשפה, וערפו את הראש שלי שם. וכשזה עלה, פתאום הבנתי, בעצם הייתי בפריז רק פעם אחת בחיים שלי. 5 ימים. בטיול, אתה יודע, כזה. ולא נהניתי שם. לא נהניתי שם. כאילו, ולא... וכאילו, בפריז לא עושה לי את זה בכלל. כאילו, ולא... ועד אז, עד אותו מקרה שכאילו, עם אביעד, לא הבנתי מה יש לי במקום הזה, למה אני כל כך סולד ממנו, למה כל כך לא בא לי לחזור אליו, למה כל כך לא... חזרת לשם אחרי זה? חזרתי לשם. לא עשיתם תיקון? עשינו שם תהליך, אבל לא מושך אותי לחזור לשם, זה קטע... אני היה לי סיפור הפוך עם איזה בחור, אישה, גם תלמידה, שנסעה לארגנטינה, לא היה שום קשר לזה, כשהיא הייתה צריכה לחזור, היא נשכבה על המסלול ואמרה, היא לא עוזבת. אני לא עוזבת פה, והיא צרכה וזה, והבעל שלה לא יודע מה לעשות. בסוף, איכשהו בסוף הצליח לשכנע אותה, היא חזרה, באה לטיפול, ואז נסעה לארגנטינה וחזרה, ונסעה וחזרה. אבל אתה יודע, אם אתה חייב לבדוק את זה, אתה לא חייב כלום, האמת, היום לנסוע לפריז, לך תדע מה זה. כן. טעות. אבל זה היה מעניין, כי זה פתאום רגע הסביר לי באמת את ה... את הסלידה שלי מהמקום, כאילו זה היה, כאילו ידעתי אז להסביר לעצמי למה אני לא, למה לא נמשך לשם, אתה יודע, מדברים עליה כעיר מאוד יפה, מאוד רומנטית, לא עשה לי את זה בכלל. תראה, אני אמרה לי פעם מישהי, זה מישהי שהיא מכשפה בעצמה, אתה צריך להיות מנהיג, אז למה אתה לא מנהיג? אמרתי, מה זה מנהיג בכלל? אומרת, תראה, יש לך פה סימן על היד שאתה צריך להיות מנהיג, אבל הסימן הזה יימחק אם אתה לא תהיה ואז, תשלם על זה מחיר. ואז עשיתי איזה גלגול וגיליתי שהייתי מנהיג ועשו לי מהפכה וערפו את ראשי. ואז נדרתי שאני לעולם לא מנהיג. כן, ככה זה רץ. תגיד, מה היו רגעים שבהם התחרטת על דברים שעשית, על שינויים שעשית? בחיים בכלל או בריפוי? בכלל. בטח שהתחרטתי, התחרטתי על זה שלא עשיתי לי פנסיה. אני בן 73 בלי פנסיה. Okay. התחרטתי על זה שהרבה פעמים לא הייתי אחראי בכלל בעולם הביתי שלי, לא הבאתי מספיק כסף הביתה, כל מיני דברים. הרבה מאוד קשור לכסף. Mm-hmm. הייתי בם קצת, בתיאטרון, אתה יודע, זה קל להיות בם. והתחרטתי, התחרטתי על זה שלא התחלתי את התהליך של הריפוי יותר מוקדם. עכשיו תראה, בעיניי המילה חרטה יש בה גם הרבה חרטה. אוקיי. בגלל ש... אני ברור לי שכל מה שעברתי אני הייתי אמור לעבור.
וזה לא רק נכון לגבי, זה נכון לגבי כל אחד. כן. וכל מה שאני עברתי הביא אותי לאיפה שאני נמצא היום, לטוב ולרע. כן. כי לא הכל טוב. כן, החיים לא רק... אבל אני ממשיך את הדרך באותה הבנה שכל מה שאני עובר גם, מה אני אתחרט על מה שאני עובר? אני חייב לעבור את זה כדי להמשיך הלאה, כי זה למה באנו לעולם הזה בכלל? יש פה שאלה כזאת. והתשובה בעיניי מאוד פשוטה, לשיר את השיר שלנו, לספר את הסיפור שלנו. ואיך אני אספר את השיפור שלי אם אני מתחיל להתחרט על כל דבר שאני עושה בכל. זה הסיפור שלי, זה הסיפור שאני מספר, אם אני לא אספר אותו, אף אחד בעולם לספר אותו. לא הייתי, אינני ולא יהיה עוד פעם. אז... לפעמים אני מתחרט על זה שלא התעמקתי יותר ברפואה הסינית על חשבון דברים אחרים. ואז אני באמת מתעמק יותר ברפואה הסינית, הייתי פחות מתעמק בדברים שתדן. כנראה שעשיתי בדיוק את מה שאני אמור לעשות. יש נחמה בתוך המחשבה הזו, אני מתחרט בזה, אם אתה מוכן לנחמה הזו. כן. כן. לא מתחרט, יאללה, בסטה. יש משהו שהיית רוצה שאני אשאל אותך ולא שאלתי? בטח, תשאל אותי על המשפחה שלי. מה היית רוצה לספר על המשפחה שלך? שאני נשוי לגילה 50 שנה ומואב ב-52 שנה. לא טריוויאלי. לא טריוויאלי, גם עם הרבה עליות ומורדות, אבל אני מואב בא מעל הראש. לפעמים גם מביא, לפעמים פחות. יש לי בת 50 עוד, בשני לינואר היא תהיה בת 50. עוד רגע. כן. קסומה ומקסימה ומהממת, היא ילדת יום כיפור. נולדה במלחמת יום כיפור. במלחמת יום כיפור הייתי 186 יום במילואים, וכשהיא נולדה קיבלתי 10 ימי חופש, שזה היה סיבה טובה לשמוח שהיא נולדה. אבל באתי הביתה ככה. לא, שנה כמעט הייתי במילואים ולא הכרתי אותה כמעט בכלל, וזה מאוד יושב לנו על המערכת יחסים, אני חייב להגיד, לטוב ולרע. יש לי עוד שתי בנות נהדרות, נפלאות. יש לי 7 נכדים מקסימים ומעמימים. כן. ומה עוד לא שאלת אותי? מה הוא לא שאל אותי, תגיד? מה אתה רוצה לשאול? זה לא מה לא שאלתי, זה מה היית רוצה שאני שאל. אה, נכון. שאלה יותר טובה. כן. לא יודע. לא חייב. יש משהו שהיית רוצה לשאול אותי? כן. יאללה. למה קיבלת סרטן באשך? מה שחקרתי, ראיתי שהייתי במקום של ריצוי וויתור על עצמי. אני יכול להתחבר קצת למה שאמרת על הסירוץ, אני לא ראיתי את זה ככה, אבל אני חושב שבמקום שבעוד הייתי, לא אפשרתי לעצמי להיות מי שאני. אוקיי, זה גם סוג של סירוס בעצם. לגמרי. וכי מאוד הייתי באיזושהי הסללה של כך צריך וזה מה שאמור להיות וזה מה שמצפים ממני וכן הלאה, וזה בעצם מה שראיתי בתהליכים שעברתי. מתי זה היה? הסרטן עצמו היה בעוד 1.5 שבוע, זה יהיה בדיוק 5 שנים. מזל טוב, יום הולדת. יום הולדת 5. אני פגשתי הרבה אנשים שאומרים תודה. יש לי המון תלמידים שאומרים תודה על הסרטן שהם קיבלו. אני מתייחס אליו כמו מתנה מאוד גדולה שקיבלתי. הריזה הייתה מחורבנת, אבל המתנה היא גדולה. ולגמרי, זו התפיסה שלי, זו ההסתכלות שלי עליו היום. כי הוא באמת, כמו שאמרת קודם, אני חושב שזה קריאת התעוררות. זה היה קריאת התעוררות מאוד משמעותית עבורי, הובילה אותי באמת לעשות שינויים נדרשים בחיים שלי שלפני כן לא הייתי בכלל במודעות ובערות שאני נדרש לעשות אותם. נהדר. אני עוד חושב על מה אני רוצה שתשאל אותי. אני, יש לי איזו הרגשה שעוד משהו שאני רוצה שתשאל אותי. קדימה. ואני מנסה להיזכר מה זה. קדימה. המוח שלי נהיה יותר מטושטש עם הזמן, עם הגיל. יש משהו, כתבת לי משהו על תיאטרון ההטרדה. או, מה זה תיאטרון ההטרדה?
זה מושג שלא אני המצאתי דרך אגב, אבל אני שמתי אותו כשהייתי סטודנט למשחק, היינו נוסעים כמה חבר באוטובוס ובלילה נגיד מאוניברסיטה, ומשתלטים על האוטובוס והכל בכאילו, ומתחילים, ואז אומרים לנהג, הייתי עומד צועק לנהג, פותח את הדלת, עצור, פותח את הדלת, פותח את איזה מקום, זורק רימון, כאילו, כל מיני שטויות כאלה. אבל בעיקר, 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 תראה, הדוגמה הכי טובה, שכל בן אדם שאני רואה אותו יושב לבד, איש מבוגר מאוד, אני עוצר לידו ואני שואל אותו מה שלמה. אז, ואשתי תמיד עושה כזה. מעקם את הפרצוף. כן. היא לא אוהבת את זה, היא חושבת שאני מטריד. ואני אמר, ואז מסתכל עליה, נגיד, מסתכל עליה ואומר, כאילו, מתחיל לחשוב מאיפה אני מכיר אותו, מאיפה אני אומר, לא, אתה לא מכיר אותי. אז הוא אומר לי, אז למה אתה שואל אותי? הוא אומר, כי אני חשוב לי לדעת. ולמה חשוב לך לדעת? כי אתה איש פה, אתה בעולם שלי, אז אני רוצה לדעת, ואז הוא מבסוט כזה כמה, איזה יופי, איזה כיף, אתה מתחיל לספר לי קצת, ואז אנחנו מפרדים. אני מרגיש שהשארתי אותו עם איזה תחושה טובה לכמה דקות, רק לכמה דקות כנראה, אבל אולי יותר. ולזה אני קורא תיאטרון ההטרדה, כי אשתי תמיד אומרת, אתה מטריד את האנשים. ואני שאלתי אותה פעם, עכשיו אני עושה את זה גם לאנשים לא, לא מבוגרים. נגיד, מישהו הולך עם איזה חולצה עם כתובת משהו, אני שואל אותו, אתה יודע מה כתוב לך על החולצה? 80% לא יודעים. אבא שלי תמיד היה שואל אותי, אף פעם לא ידעתי. בבקשה. אבל מה כתוב לך לרוצפה? 80% מהאנשים לא יודעים מה כתוב להם על החולצה. גם אני לא יודע. אז אני מספר לו מה כתוב לה על החולצה. וכל מיני דברים כאלה. ואז אני אומר לה, אבל תראי, כל מי שאני מדבר איתו, ודיברתי עם אלפי אנשים ככה, באמת אלפים של אלפים של אנשים, שנים אני עושה את זה כבר. אני אגיד לך, משנת 80 אני עושה את זה, נגיד 80 זה 44 שנים אני עושה את זה. אנשים כאלה ואחרים אומר, אף אחד אף פעם לא התרגז עליי, כל מי שדיברתי איתו תמיד בסוף יצא מחוייך, נכון או לא? אומרת כן. אז למה את אומרת שאני מטריד? אם הוא יצא מוטרד, הוא היה מחייך? כן. זהו, זה תיאטרון ההטרדה. מעניין אותי אנשים, אם אתה רוצה לשאול אותי מה אני חושב על אנשים בכלל, תשאל אותי. מה אתה חושב על אנשים בכלל? אני חושב שזה הדבר הכי מופלא, הנוף הכי מופלא שיש בעולם. רוח האדם בעיניי זה הדבר הכי מופלא שיש בעולם. אני מאמין לגמרי, לגמרי, לגמרי ברוח האדם. אני מאמין בבן אדם, בכל בני אדם דרך אגב. אני לגמרי בעניין הזה מסתכל מהפן הבודיסטי, של כולם מחפשים אושר ובורחים מהסבל. וזה מה שמפעיל את כולם, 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 כולל, אתה יודע על מי אנחנו. ואז אני אומר, ואפשר לצאת מזה, אפשר להיחלץ מהכאב והסבל. ומי שמתחיל להסתכל על זה, אני רואה איך הרוח שלו נהיית פתאום מתגלה. ואני אומר, אין דבר מופלא בעולם מרוח אדם. פעם נסעתי לברלין עם חבר, הוא צייר. הוא התחיל להסתכל על הנוף, על הצבעים, אז הוא אומר, וואי, איזה צבעים, איזה פעם אמרתי לישראל. הוא צייר לי זמן להסתכל על הצבעים, להסתכל על העיניים של האנשים, תראה כמה, איזה יופי של אנשים יש פה, תסתכל. כל מיני סוגים של עיניים וזה. אני חושב שאנשים, תראה, זה תלוי בי. אני אלך איתך עוד צעד אחד קדימה. אני בוחר את מי לאהוב ואת מי לא. ואז אם זה באמת בחירה, אז אני יכול לבחור כל אחד. ואז בעצם אני מאבד משהו מאוד. אתה יודע מה? שאלו את הבודה פעם. מה נתנה לך המדיטציה? אתה שאלת אותה תלמיד, אמר, הסתכל עליו ואמר, כלום היא לא נתנה לי, כלום. מסתכלים עליו ככה, אבל תשאל מה היא לקחה ממני? מה היא לקחה ממנו? את הכעס, את הייאוש, את הדיכאון, את השנאה, את הריחוק, את ההסתגרות, כל אלה לקחה ממני. ככה אני, זאת העבודה שלי בעולם. ושאלת על חמלה, ולא עניתי לך על החמלה, למה אני לא יכול לחמול על עצמי? אני יכול לחמול על עצמי רק אם אני יכול, כל דבר שתראה. יש קורס בניסים, אתה מכיר אותו, נכון? שזה אחד הדברים הכי מופלאים שיצא לי לפגוש. איך פגשתי אותו? אתה רוצה לדעת? יש לך זמן לדעת? יש לנו קצת. קצת? כשעשיתי, ביימתי הצגה שהציגה, כתבתי וביימתי הצגה ששיחקה בבית לסינג. קראו לה בן חורבה רבנית. והזמנתי זוג חבר שלי עם אשתו להצגה, ואחרי זה הזמנתם לאורך הערב.
ואז אשתי שואלת אותה, מה את עושה? והיא אומרת לה, אותה לא הכרנו, הוא היה חבר שלי ומורה שלי גם. היא אומרת, אני מלמדת קורס בניסים, אומרת לה, מה זה התחיל? הם הלכו, אשתי אמרה לי, מחר, אתה הולך וקונה לי את הקורס בניסים. נסעתי, מחר עליתי על הטוסטוס, נסעתי לאוניברסיטה, לאקדמון. מחתיכת ספר. היה עותק אחד, 130 שקל, אני זוכר, קניתי אותו, התיישבתי בפארק הירקון בדרך הביתה ליד הר יוסף, פתחתי אותו, 522 עמודים בכתב צפוף צפוף, 365 שיעורים לכל יום בשנה ועוד 70 עמוד. תוך שלושה שבועות סיימתי לקרוא ותרגלתי במשך שנתיים את הקורס. והקורס בניסים, למה אני אספר את כל זה, היה לזה איזה סיבה. קורס בניסים זה ספר הסליחה האולטימטיבי. סליחה לעצמך, כאילו. זה שרואה אותך כבן האלוהים, איך אתה יכול לכעוס על בן האלוהים אם הוא אתה? אבל הוא אומר, אתה יכול לראות שאתה בן האלוהים רק אם אתה רואה את בן האלוהים באחר. אתה לא יכול לראות את זה לבד בעצמך, אתה צריך פרטנר בשביל זה. זה היופי בבני אדם. אתה צריך פרטנר בשביל לראות, אי אפשר לבד כלום. אפשר לשחק בזאב בודד מפה דודו החדשה, אבל זאב בודד, הלב שלו תמיד סגור, כי אין לו למי לפתוח אותו. וואו. תשמע נדב, המון תודה שבאת לכאן. תודה שקיבלת אותי, זה ממש לא מובן מאליו, מרגש. שבאמת הרבה בריאות לך ולכולנו. תודה גם לך, אוהב אותך. תודה, תודה רבה. אני אגיד לכם שאתם מאזינים לנו או צופים, אז אחד, אם אהבתם את הפרק הזה, ואם יש אנשים בסביבה שלכם שצריכים ריפוי, אז תעבירו להם את הפרק הזה, אני חושב שזה מאוד מאוד יכול לעזור להם. וגם אם אהבתם, אז יאללה, פרגנו לנו, כנסו לאפליקציה שאתם מאזינים דרכה, ותנו לנו שם בכוכבים, ואני מאוד מאוד מקווה שרווחנו לפחות 5 כוכבים מכם. אז תודה רבה, תודה נדב. בספר. זהו, עד כאן לפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג אותנו. אל תהיו קמצנים, תני לנו כמה כוכבים. אייטיונס, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, יוטיוב, איפה שאתם לא מאזינים, אני מאוד מקווה שירווחנו לפחות 5 כוכבים מכם. תוכלו למצוא באתר הפודקאסט doingchange.co.il את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה. שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט ולקבל מאיתנו תזכורת בכל פעם שעולה פרק חדש, וגם ממני הרבה מאוד תכנים מעניינים שקשורים לעולם השינוי, התפתחות אישית, עסקית וכל מה שאתם רוצים. פשוט תיכנסו לאתר doingchange.co.il ותוכלו לקבל הכל שם. אני מזמין אתכם גם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם, את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים, או כל הערה והערה אחרת שיש לכם, מוזמנים לשלוח אליי ישירות למייל feedback@eranstern.co.il, feedback@eranstern.co.il, אפשר גם בפייסבוק שלי, facebook.com/eran.stern, או באינסטגרם, פשוט חפשו ערן סטרן מילה אחת באינסטגרם. אם אהבתם את הפרק, אל תשאירו את כל הטוב הזה רק עבורכם. בטוח שיש לכם חברים שגם הם רוצים שינוי, שתפו איתם, שלחו להם את הפרק הזה. ומילה אחרונה, אם אתם מרגישים שהשינוי בוער בכם, החלטתם שאתם רוצים שינוי ומוכנים לעשות את מה שצריך, לא את מה שנוח, כדי ליצור את השינוי הזה בחיים שלכם, אני מזמין אתכם אולי לעזר בי. זה יכול להיות בפגישת מיקוד חד פעמית שתעזור לכם להתמקד ולקבל כיוון או תהליך עמוק יותר. תוכלו לקרוא פרטים נוספים על כך באתר שלי, eranstern.co.il. בתפריט העליון פשוט תבחרו במה אני יכול לעזור לך. ככה זה מופיע באתר, eranstern.co.il. זהו להיום, אני אירן שטרן, שמח שהזנתם ונשתמע בפרק הבא.